שוב ברוכים הבאים לכינוס הפתיחה לצעדה למבשרת אדומים תחת הכותרת מצהירים אמונים לארץ ישראל. אנחנו פותחים את הכינוס לקראת הצעדה למבשרת אדומים במעמד ציבור רחב שהגיע ועוד יגיע מכל רחבי הארץ, מהצפון, מהדרום, וכמובן ממעלה אדומים עצמה, כמו ששמעתם כאן קודם. בימים אלו בהם מתנהלים מגעים על חלוקת ארץ ישראל, אנחנו כאן ציבור רחב מכל רחבי הארץ באים להצהיר אמונים לארץ ישראל. די לנסיגות, כן להתיישבות. די לוויתורים, כן להתרחבות. כן למבשרת אדומים. כן ליישובים חדשים ביהודה ושומרון. נמצאים איתנו כאן אישי ציבור. אני מתכבד להזמין את שר הבינוי והשיכון, השר אורי אריאל, לשאת דברים, בבקשה. הנה, שר הבינוי והשיכון, אורי אריאל, בבקשה. צהריים טובים. ברשות ראש העיר ידידי בני קשריאל, שאנחנו אורחים שלו היום, ובעזרת השם מעלה אדומים תלך ותגדל בעזרת השם. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לתנועת נחלה על כל אנשיה, נשותיה, גבריה, ילדיה, תומכיה, ובעיקר לגברת אחת שקוראים לה דניאלה וייס. אם היא לא הייתה דוסית, תסלחו לי על הביטוי, היא הייתה מקבלת נשיקה. אבל אסור, אז לא. בזכות דניאלה ובזכות התנועה ובזכותכם ובזכות ראש העיר אנחנו נמצאים כאן יחד עם ידידיי סגן השר זאב אלקין, ובעזרת השם יצטרפו בהמשך עוד שרים, סגני שרים וחברי כנסת, אישי ציבור. ברשות הרבנים אני מבקש לברך אתכם על הרעיון ועל הביצוע לצעדה למבשרת אדומים, מה שנקרא בפי הציבור והתקשורת לפעמים אי אחד, אבל השם החשוב והקובע הוא מבשרת אדומים. ההמונים האלפים שיצעדו פה היום בקריאה לעצמאות ישראל, להתיישבות בארץ ישראל, ולא להיכנע ללחצים, ולא חשוב ממי הם באים, ארץ ישראל לעם ישראל. כמו שאומר הנביא, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. אנחנו
לא באים נגד מישהו פה. אנחנו רק בעד. אנחנו בעד עם ישראל, בארץ ישראל, על פי תורת ישראל. יש שחושבים, לצערי, יש שחושבים שאם הם ילכו כל הזמן לרצות ולהתקפל ולהתחנן בפני העולם, יהיה לנו שקט. אבל אנחנו כבר למודי ניסיון בעניין, ולצערנו הרב, ככל שאנחנו מתקפלים, לוחצים עלינו יותר. ואם מישהו לא מבין את זה, שיסתכל מה קורה עם הקטיושות שעפות מעזה לעבר באר שבע, שדרות ואשקלון. אנחנו בטוחים שצריך לעשות ההפך. צריך להתרחב ולהתקדם בבניין הארץ ובבניין מעלה אדומים. הייתי פה בעבר יחד עם בני קשרל ואחרים, ואני עומד פה היום כשר הבינוי והשיכון בממשלת ישראל ואומר לראש הממשלה מה שאמרתי לו גם אתמול וגם בפעמים קודמות: אנחנו נקיים את הבטחתך לבנות את E1. ראש הממשלה עמד פה מספר פעמים ואמר: הקפאת הבנייה במקום היא דבר שאיש ליכוד אמיתי אסור שיעשה. בביקור אחר שהוא היה פה הוא אמר: היום מעלה אדומים ניצבת כחלק מירושלים רבתי, אנחנו כאן, נישאר כאן ונבנה כאן כחלק מירושלים רבתי. ואני אומר לכם, הוא צודק, אנחנו נבנה את מבשרת אדומים. אני מבקש ברשותכם להוסיף כמה משפטים שאמר דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, מי שהכריז על הקמת המדינה לפני 65 שנה. אילו עמדה לפניי השאלה, מדינה יהודית בכל מערב ארץ ישראל, תמורת הסתלקות מזכותנו ההיסטורית על ארץ ישראל כולה, הייתי דוחה את הקמת המדינה. אין רשות לשום יהודי לוותר על זכות העם היהודי בארץ. אין זה מסמכותו של שום יהודי, אין זו מסמכותו של שום גוף יהודי, אין זה אפילו מסמכותו של העם היהודי כולו החי איתנו היום לוותר על איזשהו חלק בארץ. זאת זכות שאינה ניתנת להפקעה בשום תנאי. שום ויתור ממין זה אינו מחייב ואינו תקף. זכותנו על הארץ, על הארץ כולה, קיימת ועומדת לעד. ועד ביצוע הגאולה המלאה והשלמה לא נזוז מזכותנו ההיסטורית. בכל זמן ובכל שעה נעמוד על זכות זו בכל האמצעים הכשרים והמוסריים אשר בידינו. אתם תמשיכו ותחזקו את הממשלה בחובתה לבנות את ארץ ישראל כולה. בין הירדן לבין הים תהיה רק מדינה אחת, והיא מדינת ישראל. אנחנו בעזרתכם
נמשיך לבנות את ארץ ישראל בכל מרחביה, בירושלים, ביהודה ושומרון ובכל ארץ ישראל. אנחנו ביחד נחזק את עולם התורה יחד עם אחינו החרדים ונבנה את עולם התורה והארץ ביחד. אני קורא לכם לבוא ולהתיישב באזורים של יהודה ושומרון, בפריפריה, ולחזק את ההתיישבות כולה. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו. תודה רבה. שר הבינוי והשיכון, אורי אריאל, יישר כוח גדול גדול על הדברים החמים. אנחנו במעמד הגדול הזה מאחלים לך שכבר בקרוב מאוד בתפקידך הנוכחי תזכה ליישם את המטרות של הצעדה הזאת ולבנות מבשרת אדומים בעשרות אלפי יחידות דיור, עשרות יישובים חדשים ביהודה ושומרון. במהרה בימינו, אמן. בימים בהם מתנהלים מגעים חשאיים ואיש אינו יודע מה ילד יום, מה מתוכנן, מה נאמר, מה, למה מתכוונים ולמה לא, נמצאים איתנו כאן אלפי המוני ורבבות עמך בית ישראל, שהם כן יודעים בדיוק מה צריך לעשות. ומה שצריך לעשות זה לצעוד למבשרת אדומים, לצעוד לעשרות יישובים חדשים ביהודה ושומרון. ובהזדמנות זו אני קורא שוב לחברי הגרעין של מבשרת אדומים, למשפחות, לאבות, לאימהות, לילדים, להגיע לכיוון הבמה. כולנו רוצים לראות אתכם ולהצטרף עליכם לצעדה. אני מתכבד להזמין את סגן שר החוץ זאב אלקין לשאת דברים. בבקשה. שלום לכל החברים שבאו לכאן להגיד גם לעם ישראל וגם לכל העולם, אנחנו לא נוותר. נמצא איתנו כאן ראש עיריית מעלה אדומים בני כשריאל, נמצאים ראשי מועצות ביהודה ושומרון, שבאו לכאן יחד עם ציבור גדול מכל קצוות הארץ, אלפי אנשים, להגיד דבר אחד מאוד מאוד פשוט: זאת הארץ שלנו, יש לנו זכות לבנות בה. יש כאלה שמנסים להגיד לנו כאן מותר לכם לבנות וכאן אסור לכם לבנות וכאן תוותרו וכאן לא תוותרו, בעיקר אומרים כאן תוותרו. ואני חושב שמה שאתם עושים כאן היום, דניאלה ואתם, בעיקר אתם נותנים תשובה מאוד מאוד פשוטה: מותר לנו לבנות בכל מקום, זאת ארץ שלנו. עוד מעט כל הקהל הגדול הזה, אלפי אנשים, יעלו למה שקרוי שטח E1, מבשרת אדומים. פעם נאמר על האזור הזה שאנחנו רוצים שיבנה, נאמר עליו דבר הבא: אנחנו רוצים ליצור את הרצף של ירושלים רבתי ממערב למזרח, והפלסטינים רוצים ליצור רצף של בנייה מצפון לדרום, ומישהו יגבר על מישהו. הם לא יוותרו.
הם מבקשים לחנוק את ירושלים מצד אחד ולהפריד אותה ממעלה אדומים מצד שני. אנחנו חייבים לגבור עליהם ולבנות את E1. אתם יודעים מי אמר את זה? בנימין נתניהו. והוא צודק, הם לא יוותרו, זה אנחנו או הם. מישהו חייב לגבור על מישהו, ולכן אתם כאן כדי שמי שלא יוותר ומי שינצח זה נהיה אנחנו. בימים האלה שמנסים להלך עלינו אימים של חרמות וכרגיל מפחידים אותנו, כי כשטיעון אחד לא הולך תמיד מציעים איזושהי הפחדה תורנית ואומרים אין לכם ברירה ומדינת ישראל חייבת להתכווץ ולקבל מסמך כזה, מסמך אחר, גבולות 67, דברים אחרים. בימים האלה הציבור הגדול שבא לכאן ועוד יבוא לכאן הערב בא להגיד דבר אחד ברור לכל מנהיגי מדינת ישראל, הוא בא להגיד אתם מחויבים לא לאומות העולם, אתם מחויבים לאזרחי מדינת ישראל שבחרו אתכם. ואזרחי מדינת ישראל שבחרו אתכם בחרו בכם כדי שתגנו על מה שחשוב למדינת ישראל. למדינת ישראל חשוב לבנות במעשרת אדומים ובהרבה מקומות אחרים ביהודה ושומרון. מדינת ישראל לא יכולה לאפשר לעצמה לחזור למה שפעם מנהיגי השמאל היו ימים, כן, כשהשמאל היה עוד ציוני, קראו גבולות אושוויץ. רוצים מאיתנו שנחזור לגבולות אושוויץ, באושוויץ כבר היינו, לא נחזור לשם פעם שנייה. ולכן כולנו כאן, ולכן כולנו כאן היום כדי להעביר מסר מאוד מאוד ברור. מה שהרוב המוחלט בעם הזה זה בנייה ולא הקפאה, זה מה שהעם רוצה. הוא רוצה לבנות. ומה שהעם הזה רוצה, הוא רוצה את מדינת ישראל. אנחנו כאן מתחילים את הדרך לא רק לבנייה במעשרת אדומים ובהרבה מקומות אחרים, אנחנו מכאן ממשיכים את הדרך לריבונות ישראלית בכל חלקי ארצנו ומולדתנו. בדרך הזאת אולי יהיו רגעים לא פשוטים כפי שהיו רגעים לא פשוטים, אבל בסופו של דבר אנחנו ננצח כי הצדק הוא איתנו, ההיסטוריה שלנו איתנו, המסורת שלנו איתנו. ולכן אם תהיו נחושים, אם כולנו נהיה נחושים, בסופו של דבר אנחנו נצלח את כל האיומים, את כל ההפחדות, והרוב המוחלט בעם הזה ילך בדרך הזאת, כי זאת הדרך היחידה שמבטיחה חיים למדינת ישראל ולעם ישראל. נעלה ונצליח. יישר כוח לסגן שר החוץ זאב אלקין על הדברים החמים. לפני תחילת העצרת הייתה לי שיחה עם יהודי יקר מאוד שנמצא איתנו כאן, עוד רגע אגיד לכם את שמו, והוא אמר לי שמה שהוא ראה כאן, או יותר נכון לפני רבע שעה, מאז, לפני חצי שעה, מאז כבר עלה לפחות בשתיים, וזה עוד אמור לעלות בהרבה, מזכיר לו את ימים עברו, כשהוא התכוון לעליות להר, להקמת היישובים לפני 30-40 שנה. אני מתכבד להזמין את הרב חיים שטיינר מישיבת מרכז הרב, ומזכירות רבני דרך אמונה, בבקשה. אמן.
ברוך השם שאנחנו רואים שיש המשך יפה ונהדר לדור המייסדים של גוש אמונים ולהתנחלויות הראשונות. אנחנו רואים פה בנים ובני בנים שלנו ושל אחרים והמוניהם, ברוך השם, לא אלמן ישראל. קודם כל תודה רבה לרב מוישה לוינגר ולדניאלה שהם מעלים כל פעם על נס את ארץ ישראל בנוסח שזה היה פעם. אני רוצה לומר איזה הערה לפרשת השבוע. אתם יודעים שאנחנו עומדים עכשיו לקרוא פרשת כי תישא חטא העגל. בעוד כמה שבועות, חודשים, נקרא על חטא המרגלים. על חטא העגל הקדוש ברוך הוא מחל ולא ענה של בני ישראל. על חטא המרגלים עם ישראל הסתובב במדבר 40 שנה. אומר גאון הגאונים, האור שמח, הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה מחל כי זה כבודו, אבל על כבוד ארץ ישראל אין מחילה. ולכן הלכו כל היהודים האלה 40 שנה בגלל הדבר הזה. אנחנו צריכים לדעת שיש מצוות אבל לא כל כך מפורשות בתורה, כמו מצוות אהבת ארץ ישראל. נכון שיש ספר של וינאי שנקרא ואהבת לארצך כמוך, אבל בתורה אנחנו לא מוצאים את זה מפורש, אבל כל התורה אהבת ארץ ישראל. בראשם עומד בעל ספר חרדים, הוא אומר שאדם צריך לבוא לארץ ישראל כבן אל חיק אמו, כמו שהתינוק בא לאמא שלו, כך ארץ ישראל היא האמא של כולם. ואמא לא מחלקים, ואמא לא דוחים, ואמא לא חופים. ארץ ישראל כולה רק לעם ישראל. אנחנו רוצים לפנות לממשלה להפסיק לדבר על שלום תמורת ביטחון. כמו שכתב הרב קוק, לא באנו לארץ ישראל כפס מקלטים. באנו לארץ ישראל כפי שכתב הרב, גוף הריבוי יהודה קם משנת פיפ והושב לארץ ישראל שמורה כבן אל חקים. ככה אנחנו באים לארץ ישראל. כתב מורנו ורבינו אבי ההתיישבות מרן הרב צבי יהודה הכהן קוק, אין שום היתר לנסור פירה של מסרת קרקעות ולחיים חס ושלום. החיוב על כל אדם בישראל, על כל דור תורה בישראל, על כל איש צבא בישראל, לפנות ולעכב את זה בפס ועוז ומין השחיים ולסיים בדברי רבותינו הרב מרן הרב שפירא ומרן הרב חיים, שכתבו בקרוץ האחרות שלהם, נצטרפו עליהם עוד רבני דרך אמונה ואחרים. אני קורא את הקרוץ הזה ובשביל מסיים. אנחנו קוראים בתוקף לציבור ולראש הממשלה ולאנשי ציבור, לא נסכים לשום מדינה נוספת באיזשהו מטר בארץ ישראל. נשיגה מארץ ישראל היא התורה חפה שאתה שלושה לב מזמת עשה. אין זכות לראש הממשלה ולא לכל אדם אחר למסור אפילו גרגיר אחד של ארץ ישראל הקדושה. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו. יישר כוח לרב חיים שטיינר, רב בישיבת מרכז הרב ומרבני דרך אמונה ומהאבות המייסדים של העליות וההתיישבות ביהודה ושומרון. לפני מספר חודשים הייתה פה התכנסות דומה, הייתה פה שבת בדרך למבשרת אדומים, בשבת השתתפו כ-1,000 איש תחת האירוח של ראש העיר, כאן המקום החשוב מאוד לציין אותו, את בני קשריאל, ראש העיר המארח שלנו כאן,
ובשבת ההיא דיברנו על תחילתה של דרך חדשה, חדשה ישנה יותר נכון, דרך של עלייה, דרך של בניין. והנה אנחנו כאן בסיבוב הנוסף, וכבר כמו בשיר של נעמי שמר, מהאלף נהיו אלפים. ואני רוצה לספר לכם את מה שסיפרו לי לפני רגע, שהציבור שנמצא פה הוא רק חלק, אולי אפילו חלק קטן, של האוטובוסים הרבים הנוספים שנמצאים בדרך לכאן והצטרפו לצעדה. מיד לאחר הדובר האחרון, ואני כבר קורא שוב לגרעיני המשפחות להצטרף כאן לבמה, כדי שמיד לאחר הדובר האחרון יובילו אותנו בדרך למבשרת אדומים. כמו שציינתי קודם, ראש העיר שלנו בני קשריאל, המארח שלנו כאן, יחד עם ראשי מועצות נוספות, שמעבר לתפקיד המוניציפלי החשוב מאוד שלהם, נמצאים בחזית, אפשר לומר, הבינלאומית של עם ישראל, של מדינת ישראל, מול כל אומות העולם, ועומדים בגבורה רבה. נמצא איתנו כאן ראש מועצה שהייתי רוצה שיבוא לדבר, ראש מועצת גוש עציון, מר דודי פרל, בבקשה. ברוכים הבאים לכולם. התכנסנו כאן היום, משפחות, ילדים, נערים, יחד עם מנהיגי הציבור, ראשי ערים, בני ראש העיר המארח, שרים, חברי כנסת, סגני שרים, באמונה ובתפילה ובתקווה, ולומר, להתאחד סביב האמירה, זו ארצנו, בה נבנה, באנו ארצה לבנות ולהיבנות, ונקרא לממשלת ישראל ולאומות העולם ונגיד להם, אנחנו כאן ולנצח ובכל מקום. נקרא מכאן להחלת הריבונות על כל מרחבי ארץ ישראל. אין הבדל בין שכם, חברון ותל אביב, בכל מקום ובקום צריכה להיות שליטה מלאה של ממשלת ישראל, צריכה להיות בנייה לא רק בעי אחת, גם באלון מלא, גם בבקעת הירדן, בכל פינה ופינה נמשיך לבנות. נקים יישובים חדשים, היום אנחנו מתחילים, גרעיני ההתיישבות שפועלים, אנחנו צריכים להצדיע, גרעינים שמתארגנים להקים יישובים חדשים באמצעות תנועת נחלה. דניאל, זה הזמן להגיד לך יישר כוח גדול על ההובלה של התנועה ושל העשייה ושל האירוע המכובד הזה. ומכאן אני קורא לראש הממשלה ולממשלת ישראל להתחזק בעמידה איתנה ולומר בכל רם יחד איתנו, אנחנו נמשיך לבנות בכל מקום ובכל פינה, ואנחנו נהיה כאן לנצח בכל מרחבי ארץ ישראל. אנחנו מכאן יוצאים בצעדה רבתי יחד עם עוד אלפי אנשים שבדרך לכאן, לאי אחת, שם למעלה ממרומי ההר, נקרא שוב לקדוש ברוך הוא שיסייע בידינו להצליח, לחזק ולשכנע את כולם להמשיך לבנות ולהתפתח פה בארץ ישראל. תודה רבה לכולם. דודי פרל, ראש מועצת גוש עציון, תודה רבה על הדברים החמים. אני שוב קורא לגרעיני המשפחות של מבשרת אדומים, גרעין המשפחות, להתקרב למרכז הבמה. אנחנו רוצים לצאת לצעדה. בינתיים ככה כולם לעלות על הפקלאות, לשים תיקים, בקבוקי מים. אפשר לשיר? צריך לשיר. אנחנו לא בהפגנה. אנחנו בשמחה. להתארגן, אנחנו רוצים לצאת. קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה,
כי לך אתננה ולזרעך עד עולם. כך מצווה אלוקים את אברהם אבינו ומבטיח, כל מקום אשר תדרוך בו כף רגליכם, לכם נתתיו. ערב טוב קהל נכבד. זה עתה סיימנו 4 קילומטרים צעדה ממעלה אדומים למבשרת אדומים שבעזרת השם תיבנה. צעדה מסמלת את נאמנותנו לארץ ישראל ואת זכותנו הבלעדית על הארץ. כל מקום אשר תדרוך בו כף רגליכם, לכם נתתיו. מכוחה של הבטחה זו צעדנו פה היום נשים וגברים, זקנים וצעירים, דתיים ושאינם, מאלת שבדרום ועד רמת הגולן שבצפון, ומי שראה אלפים אלפים של אנשים שמכנה משותף ניסה בפי כולם, אנו מצהירים אמונים לארץ ישראל, אנו מקימים יישובים חדשים ביהודה ושומרון. הליכה זו בשבילי האורגביה של הארץ הטובה היא הדרך לבטא את ההבנה המוחלטת שבורא עולם נתן לנו את הארץ הזאת ואת נאמנותנו לארץ והכניעה של דורות לשוב אל הארץ להפריך את שיממונה וליישב אותה. כאן בדרכים האלה שצעדנו היום צועד לפני כ4,000 שנה אברהם אבינו בדרכו להתנחל בארץ ישראל, ובהליכתו סולל את הדרך לכיבושה של הארץ מאז ולתמיד. כאן צועדים היום על השביל הסלול זה אלפי שנה, צועדים ובכך אנו אומרים זו העת, זו השעה להקים יישובים חדשים ביהודה ושומרון. בעת האחרונה, מבעד לכל מסך טלוויזיה ומבזק חדשות, עולה שאלת הארץ הזו. אנו רואים ושומעים את הלחצים מבית ומחוץ לוותר על חלקי ארץ אהובה, ושוב עולות השאלות והתהיות. איזו גזרה חדשה הולכת ונרקמת? מה יהיה על הבתים, על היישובים הפורחים? איננו מחכים לתשובה. אנו מורים את התשובה. אנו משנים כיוון. הקריאה להקים יישובים חדשים מכל רענן וצלולה אומר, עם ישראל חזק. עם ישראל יודע את דרכו וימשיך בעזרת השם את הנאמנות לארץ. מכאן אנו חוזרים ואומרים, נקום ונבנה בכל ארץ ישראל. ביהודה ובשומרון, בשילה, בבית אל, באופרה ובחברון. נבנה בעזרת השם מחוץ לגבולות היישובים הקיימים, במעלות חלחול, בעוז ציון, במצפה אביחי, וכאן במקום הזה, במבשרת אדומים. אני מזמין את סגן שר הביטחון, ידיד ההתיישבות, מר דני דנון, בבקשה. ערב טוב לכולם אוהבי ארץ ישראל. כל מי שנמצא פה אוהב אמונה שלמה, באמונה שלמה את ארץ ישראל. מכובדי חבר הכנסת ראובן ריבלין, חבר הכנסת חיים כץ, חבר הכנסת יריב לוין, חבר הכנסת ניסים זאב, חבר הכנסת מוטי יוגב, יש עוד שרים ורבים שעולים בהר כמונו לבוא לפה ולומר אמירה ברורה. אנחנו נבחרנו ליישב את ארץ ישראל. יש כאלו האומרים דברים הרואים משם לא רואים מפה, ושאני עומד איתכם פה היום אחי ואחיותיי במבשרת אדומים יחד עם ראש העיר, עם דניאלה, עם אריה, עם כל חברי הטובים, אני רואה דבר אחד, אני רואה את ירושלים ואני רואה את ארץ ישראל, וזה לא משנה אם אנחנו נמצאים באופוזיציה או בקואליציה, אנחנו מחויבים כולנו לבנייה בארץ ישראל. אני קורא לראש הממשלה שלנו נתניהו להיות חזק. אנחנו לא נבחרנו להיות קבלני ביצוע של ציפי לבני. אנחנו לא נבחרנו
אנחנו לא נבחרנו להיות קבלני ביצוע של זהב הגלון. אנחנו המחנה הלאומי, אוהבי ארץ ישראל, נבחרנו לבנות, לבנות בארץ ישראל. אני רוצה לסיום לומר לחברים הצעירים פה, ב-1996 אנחנו ניהלנו מאבק דומה למאבק הזה, על שכונה בשם הר חומה. אתם מכירים את השכונה? אתם יודעים מי היה ראש הממשלה ב-1996? ראש הממשלה היה בנימין נתניהו. וגם אז אמרו לו בוושינגטון, אל תבנה, חס ושלום, אם תבנה בהר חומה, יהיו מאומות, הפלסטינים איימו עלינו. ותראו מה קרה, בנינו 6,000 יחידות דיור, שכונה נפלאה בירושלים. אפשר להתווכח על המחירים אם זה יקר או זול, אבל אי אפשר להתווכח עם בנייה בירושלים ובארץ ישראל. ומפה אנחנו אומרים היום בצורה ברורה, רבנים, חילונים, דתיים, אופוזיציה, קואליציה, אנחנו מחויבים לבנות את מבשרת אדומים, ובעזרת השם אנחנו נחזור לפה כמו בהר חומה ונראה שכונה לתפארת ישראל. יישר כוח לכולם. תודה רבה דני. תמשיך בעזרת השם ללוות אותנו בבניין יישובים חדשים. נמצא איתנו פה אחד מחלוצי המתנחלים בהר, יושב ראש ועד מתיישבי השומרון, בני קצובר, הצעיר הנצחי. שלום לקהל הנפלא הזה, קודם כל לנוער האדיר הצעיר שירים את דגל המערכה אל מול כל העולם. יישר כוח לשרים, לחברי הכנסת, לרבנים שהרשו לעצמם, כיבדו אותנו בנוכחות שלהם. אבל אני רוצה כבר בפתיחת הדברים לומר, אתם חברי הכנסת, יישר כוח שבאתם, אבל הרבה יותר, הזכיר פה דני דנון את הר חומה. איך נבנתה הר חומה? לחצים מכל העולם לא לבנות, ראש ממשלה מאסס, חברי הכנסת בזמן ההצבעות בכנסת נמצאים בהר חומה. אני קורא לכם חברי הכנסת שנמצאים פה ושלא נמצאים פה, אם ליבכם ופיכם שווים, מעכשיו כל אימת שיש דיון מדיני בכנסת עם הצבעות, אתם תהיו פה. אם תעשו את זה בנחישות, בהתמדה, בהקשנות, ראש הממשלה יבין שהלחץ מבית עשרות מונים יותר חזק מהלחץ מחוץ. וכך תיבנה מלא אדומים, כך תיבנה מבשרת אדומים. אני רוצה לומר לכם, הציבור הנהדר שהגיע במיוחד לבני הנוער, את כל המאבקים הגדולים על ארץ ישראל שהביאו אותנו לפריחה אדירה, מאפס יהודים ל-400,000 יהודים היום ביהודה ושומרון, את כל הדגל האדיר הזה הוא נישא על כתפי בני נוער שכמוכם. גם המערכה של היום אל מול העולם כולו, שרוצה לא רק לעקור אותנו מארץ ישראל, רוצה לייסד פה את מדינת הטרור הכי גדולה במזרח התיכון, רק אתם יכולים בעוז רוחכם,
באומץ לבכם, בתעוזת הנפש, לעמוד כחומה בצורה. העולם כולו רואה מה שמתרחש פה. זה האירוע הראשון שהציבור המאמין והנאמן מתכנס בהמוניו, באלפיו, ואתם יודעים שעוד אלפים זורמים עכשיו כשאנחנו מדברים פה על הבמה. הממשלה רואה את זה, ראש הממשלה שומע שאלפים מתחילים להתעורר, אומרים לו לא ניתן לך, אם תרצה לסגת אנחנו מולך, אם תרצה לעמוד אנחנו בגבך. על חברי הכנסת כבר דיברתי, אני רוצה להגיד עוד משהו. כל הציבור המאמין והנאמן בעם ישראל הוקה קשות באירוע הטרגי המפלצתי אפילו בגוש קטיף וצפון השומרון. היום אתם מחזירים לציבור המאמין והנאמן את האמון בעצמו שאפשר ואפשר להיאבק על ארץ ישראל. אתם יודעים ששר החוץ האמריקאי אובססיבית כמשיח שקר מנסה בכל כוחו לייסד כאן מדינה פלסטינית. הוא מוכן יחד עם חלשים מבית למסור רבבות יהודים, אולי 150 אלף, לידי השלטון, ירום הודם של המשטרה הפלסטינית. אנחנו היום במעמד זה פותחים את המערכה הכפולה. לא ניתן למהלכים מפלצתיים שכאלה להתרחש, ואנחנו נאבק בכל כוחנו בדיוק את ההפך, לחבר את ירושלים למלא אדומים, לחסום את האפשרות של מדינה פלסטינית, להפריד את שומרון מיהודה בהיבט הערבי ולחבר אותה בהיבט היהודי. אבל נזכור תמיד, כפי שהיה אומר לנו תמיד הרב צבי יהודה קוק, רבים יטענו שאי אפשר, לשון המקרא לא נוכל, המעטים שמרימים את הדגל הם אלו שינצחו כאשר יאמרו הלא נעלה כי יכול נוכל. אנחנו מקדמים בברכה את השר ישראל כץ ואת השר יאיר שמיר שבאו לכבד אותנו פה בערב. אבקש מיושב ראש הקואליציה, ידיד נאמן הרבה זמן של ההתיישבות, יריב לוין, בבקשה, חבר הכנסת. ערב טוב לציבור העצום שהגיע לכאן, אדוני ראש העיר המארח בני קשריאל, כדי לומר באופן הברור ביותר, אנחנו כאן כי זו ארצנו, אנחנו כאן מכוח הזכות ההיסטורית, החוקית, הדתית, הלאומית, ואף אחד לא יוכל לא לעקור אותנו מכאן, לא לגבור עלינו ולא למנוע מאיתנו להפוך גם את האדמה הזאת למקום מסגשג, למקום פורח, למקום שבו ישבו יהודים ויגדלו ילדים יהודים לדורי דורות. אני רוצה לומר לכם, הייתה לי השבוע פגישה עם שגריר ארצות הברית בישראל, שהוא באמת ידיד אמת של ישראל. ואמרתי לו באופן הברור ביותר, מתוקף תפקידי כיושב ראש הקואליציה, אין מנדט, אין ממשלה, אין רוב בכנסת לשום ויתור על זכויותינו בארץ ישראל כולה. זו האחריות שלנו
זו המחויבות שלנו ואנחנו נעמוד בה. יותר מזה, אמרתי לו, הארץ הזו, ארץ ישראל, ארצו של העם היהודי לדורותיו, היא לא איזה מטבע עובר לסוחר, היא לא משהו שמשלמים תמורת איזה שלום מדומה או לא מדומה. הארץ הזו היא מקום ששבנו אליו לא רק כדי לממש את הזכות שלנו, אלא גם כדי לקיים את החובה שלנו כלפי הדורות הקודמים וכלפי הדורות הבאים, לבנות אותה, לפתח אותה ולהפוך אותה לארץ משגשגת לעם היהודי, לדורי דורות ולכל התפוצות. אני אומר לכם כאן בביטחון מלא, אתם יכולים לראות את הציבור העצום שראינו אותו עולה ככה במעלה ההר, ציבור נחוש, ציבור לאומי, ציבור יהודי שיודע מאיפה הוא בא, שיודע היטב לאן הוא הולך. ואני אומר לכם באחריות מלאה, ישנם מכשולים, ישנם קשיים, אנחנו נתגבר, האמת שלנו מנצחת ותמשיך לנצח. תודה רבה. תודה ליושב ראש הקואליציה יריב לוין, ידיד ההתיישבות. שעת לילה מאוחרת, מדבר, שקט, חושך. באחד האוהלים נשמע פתאום בכי קורע לב, ולאחר מספר רגעים מצטרפת שורה ארוכה של בוכים. עם שלם בוכה, הוא לא רוצה להיכנס לארץ. צפוי לו קושי ביטחוני, בידוד, קושי כלכלי כבד. מצטרפים לזה האיומים בחוץ המביל, ועם הזה הוא עם קטן, יחיד מול רבים. בתוך החושך נשמע קולם של שני אנשים, קול צלול עם קריאה ברורה, אלו נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. אלו נעלה, זוהי הקריאה מלווה את עם ישראל למעלה משלושת אלפים שנה. מול החולשה ונמיכות הרוח, כמה הקריאה זקופת הקומה, אלו נעלה. זוהי הצהרת האמונים לארץ ישראל. לבנות, לפרוח, לגדול, לטעת, וכאז כן אתה. בעיתות של משבר וחולשה, באה הקריאה הישנה חדשה, אלו נעלה. נעלה ונפריח את השממה, נעלה למרחבים, נעלה לכל הר וגיא בארץ הזאת, נעלה ונקים יישובים חדשים ביהודה ושומרון. אני יודע, יש כאלה גם הקרובים לנו ביותר שאומרים מתוך חולשה, אל תבנו, אולי יהרסו, אל תתרחבו, אולי יפנו. לאותם אלו אנחנו אומרים פה היום את מה ששמענו מפי הרב שמואל אליהו, שנבצר ממנו להשתתף הערב. לאותם אלו נאמר, אל תהרסו, כי ממילא אנחנו שוב נבנה. אל תפנו, כי ממילא אנחנו נמשיך ונתרחב. נבנה, נפרח, נמשיך. נמשיך להתרחב ונזכה לראות בגאולתה של ארץ ישראל ובגאולת בניה בוניה. אבקש מדניאלה וייס, יושבת ראש תנועת נחלה, לשאת דברים, בבקשה. ערב טוב. לפחות חלק מהעלייה צעדתי וראיתי את האלפים עולים ועולים ועולים ועולים.
לפי הערכות של אנשים שמבינים ולא מדמיינים, יש כאן למעלה מ-15,000 איש ועוד אנשים מצטרפים. כאשר התכנסנו בשעות אחר הצהריים המוקדמות בפארק הנוער במעלה אדומים, היו במקום שר השיכון אורי אריאל, סגן שר החוץ זאב אלקין וחברים נוספים, ראש מועצת גוש עציון דודי פרל ונוספים. אני רוצה אני רוצה להתייחס לשולחן הנשיאות, אל הרב משה לוינגר, אבי ההתיישבות ביהודה ושומרון, אל בני קצובר שפרץ את הדרך להתיישבות בחברון, בשומרון, וממשיך ללא לאות כל הזמן, אל השר ישראל כץ, שר התחבורה, שאני חושבת שיש כאלה שמבינים שהערב הוא גיבור הערב. כל הכבוד שאתה כאן איתנו, זה לא פשוט בסיטואציה הפוליטית הנוכחית. מצד אחד אנחנו מחזקים את ראש הממשלה, ומצד שני יש חששות גדולים. והמבין יבין, ויש הרבה שמבינים פה. אז כל הכבוד לשר ישראל כץ. לבני קשריאל, הלכנו ועוד נלך דרך ארוכה. לבני יש עיר יפהפייה, אבל היא כמו יפהפייה סוג של נרדמת, לא בגלל שהיא לא דינמית, אלא בגלל שמסביב יש תרדמה. הערים האלה מסביב ישנים ומחכים להתעורר. בני, אנחנו כאן כדי לעורר את מבשרת אדומים ואת כל ההרים מסביב. קצר ולעניין, אמרו לי המארגנים האחראים, אז אני מקצרת. אני לא יכולה למנות את שמות כל השרים, חברי הכנסת, סגני שרים שנמצאים כאן, ובהמשך הערב תהיה התייחסות לכל אחד ואחד מהאורחים החשובים שמכבדים אותנו כאן. אני רוצה להודות לנוער האידיאליסטי שפעל במסירות רבה, בתבונה, וכמובן בהתנדבות לכל אורך הדרך, על מנת להוציא לפועל את צעדת מבשרת אדומים. אני רוצה להודות גם לבני קשריאל וגם לממלא מקום ראש העיר גיא יפרח, שכמו נער גבעות ותיק התגייס למערכה ועזר לנו על כל צעד ושעל, וכן לכל צוות עיריית מעלה אדומים שבאמת לא חסך מאמץ כדי להרים את האירוע המסובך והקשה הזה. ברצוני לחזק את ידי משפחות גרעין מבשרת אדומים ולאחל לכל 10 גרעיני ההתיישבות של תנועת נחלה, עניעם, רגב, שחרית, תרצה, אלישה, מבשרת, יד יאיר, אביתר, מעלות חלחול, מעלה זיו, שנזכה לעלות לנקודות התיישבות חדשות במהרה בימינו. תפילתי שההתעוררות שאנו רואים בצעדת המונים זו ובעצרת זו תעזור להדוף את לחצי קרי ואירופה והערבים, ותעודד את ממשלת ישראל לזקוף קומה ולהמשיך את המפעל הציוני על ידי תנופה חדשה של הקמת יישובים חדשים ביהודה ושומרון ובכל מרחבי ארץ ישראל. ולסיום, מבחינת דבריי, אני פונה בזאת אל האלפים ואל הרבבות רבבות שהגיעו מכל רחבי הארץ, מאילת בדרום, וזה לא הכי דרום, אופירה זה הכי דרום, ועד רמת הגולן, ובמיוחד אל הצעירים הרבים. צעדנו היום
ונצעד גם מחר. חבר'ה, אתם לא יודעים מה אני הולכת להגיד. תשמרו על הכוחות. הנחשול ילך ויגבר בחודשים הקרובים, ולא נסתפק בצעדות והצהרות. אנחנו קוראים אל הצעירים הנמרצים להצטרף אל גרעיני ההתיישבות הקיימים ולהקים גרעיני התיישבות נוספים ולדבוק בעקשנות ובהתמדה בלי להרפות באדמת ארץ ישראל עד אשר כל הרי הטרשים השוממים יהפכו ליישובים פורחים. הלא נעלה כי יכול נוכל. תודה רבה לדניאלה וייס. אני מבקש מנציגי גרעיני ההתיישבות, להתרכז מימי לבמה. שני השרים שיושבים איתנו, השר כץ והשר שמיר, מלווים הרבה שנים, חלקם בממשלה, חלקם במעש היומיומי. אני מבקש מהשר ישראל כץ, אחד מגדולי ידידי ההתיישבות, אוהב ארץ ישראל, בבקשה. ערב טוב, אחיי ואחיותיי. ערב טוב לראש העיר המארח בני כשריאל, לחברי השר שמיר, חברי הכנסת, ראשי הרשויות. פנו אליי חבריי והזמינו אותי לבוא ולהשתתף כאן הערב בעצרת, כאן במקום הזה. שאלתי על מה העצרת, אמרו לי לחזק את ארץ ישראל. אמרתי אני בא, ואני נמצא כאן היום כדי לחזק את ההתיישבות. מבשרת אדומים שנמצאת כאן צריכה להיבנות, חייבת להיבנות. החלטתי במשותף עם שר הביטחון לסלול את הציר שנמצא לא רחוק מכאן, נזריה הזעים, שיאפשר תנועה פלסטינית מדרום לצפון, ולסלק בכך את הטיעון שהבנייה כאן תמנע רצף תנועה פלסטינית. מי שמתנגד לבנייה ב-E1 מתנגד לכך שגוש מלא אדומים יהיה חלק ממדינת ישראל ושלא יספרו סיפורים. כשר תחבורה בממשלות ישראל אני מחזק בחמש השנים האחרונות את תשתיות התחבורה בכל רחבי יהודה ושומרון ובירושלים רבתי. אנחנו מחברים את כל מדינת ישראל בצפון, בדרום, במרכז, בירושלים, בשומרון, ביהודה ובכל רחבי ארץ ישראל. ארץ אחת, מדינה אחת, חזקה ומלוכדת. לאחרונה אנחנו שומעים יותר ויותר איומים בחרם על ישראל אם לא נוותר ללא תנאי על זכויותינו ועל האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל. מאיימים עלינו בחרם. אני הערב כאן דוחה את האיומים האלה על הסף. פעם דיברנו כולנו על זכות אבות שהארץ הזאת שייכת לנו. לאחר מכן התחילו לדבר על הביטחון בנימוקים ביטחוניים. אחרי זה הם התחילו לדבר על הבעיה הדמוגרפית, היום הם מדברים על החרם. זו האידיאולוגיה החדשה, לא תעשו, יהיה חרם. אנחנו לא חוששים מחרם, אנחנו נמשיך ונבנה את ההתיישבות ואת כל ארץ ישראל. הם מדברים על מדינה פלסטינית עצמאית. מדינה שכזאת חלילה תסכן בטווח הארוך את ביטחונה של ישראל ואת קיומה של ישות לאומית יהודית בארץ ישראל. היא עלולה לשמש כמקפצה למה שהפלסטינים קוראים זכות השיבה
לפלסטין כולה מהים עד הירדן. הרעיון הזה, שהגו אותו בזמנו, הוותיקים זוכרים, מאיר וילנר, חבר הכנסת מחדש, ויוסי שריד ממרץ, לתמוך בהקמת מדינה פלסטינית עצמאית מפורזת, הוא רעיון מופרך ובלתי ישים לחלוטין. אין רעיון כזה. אם המדינה הזאת שולטת בגבולות ובאוויר, היא לא מפורזת. ואם היא לא שולטת, היא לא מדינה. אין דבר כזה מדינה עצמאית ומפורזת. כעת המשימה שלקחתי על עצמי, בשיתוף עם שרים נוספים בממשלה, היא לקדם באופן אסטרטגי פתרונות תחבורה, כבישים עוקפים ברחבי יהודה ושומרון, כדי לאפשר למתיישבים תנועה מהירה ובטוחה. צומת אדם, קלנדיה, כביש עוקף חווארה, עוקף אל ערוב, עוקף נביאליאס ועוד מקומות נוספים, כדי לאפשר להתיישבות להתבסס, להתפתח, להתגבר ולגדול כאן בארץ הזאת, הארץ שלנו. זה הזמן לחזק את ההתיישבות במעשים ופחות בדיבורים. כי בסוף, כמו בשיר, אחרי כל הדיבורים, זה מה שנשאר. חזקו ואימצו אחיי ואחיותיי. עלו והצליחו, כי עמנו אל. ערב טוב לכם. תודה רבה לשר התחבורה, סולל ובונה את ארץ ישראל בכבישים ובדרכים. אבקש משר התחבורה, משר החקלאות, השר יאיר שמיר, לשאת דברים, בבקשה. זה בסדר. בבקשה לדבר מאוד סמוד וחזק למיקרופון. מה קורה שם? מי מגיע? מגיע מישהו חשוב כנראה. מי? חברים, כבוד הרב, ערב טוב, מכובדיי, אחיי, אחיותיי, אם יש מקום שהייתי רוצה להיות בו היום, זה פה. אתה רואה את העוצמה, העוצמה המלווה בחיוך, עיניים נוצצות, הקור לא מרתיע והאמונה בלב. אנחנו פה, אני, ישראל ואחרים, רק כדי לומר, אנחנו איתכם. אני הגעתי לפוליטיקה בשביל להיות פה. הגעתי לשולחן ממשלת ישראל כדי להרים את היד בזמן הנכון ולומר את הדברים הנכונים ושלא יאבדו את האמונה בצדקת דרכנו. והאמונה בצדקת הדרך תיתן לנו את הכוח להשלים את החזון שהותחל לפני שנים רבות. אשריכם ואשרי אוריכם והורי הוריכם, ואשרי כולנו, ואני מקווה שנצליח לגאול את הארץ הזאת מספקות, ושהיא תהיה שלנו לעד. תודה לכם.
אנחנו מכבדים בנוכחותנו את הרב דוב ליאור, רב העיר קריית ארבע, ונבקש מהגאון הרב דוב ליאור לשאת דברים על חשיבותה ומרכזיותה של ארץ ישראל. הרב ליאור, בבקשה. לכל הקהל הנכבד והיקר, ובראשו שרי ממשלת ישראל, עמיתי הרבנים, נבחרי הציבור, חברי הכנסת, ואחרון אחרון חביב, בני הנוער הצעירים היקרים, שאתם הייתם הפעילים, המפעילים ורוח החיה של כל ההתכנות ביום הזה למען ארצנו, לכבודה של ארצנו ולשלימותה של ארצנו ולביטחונה של ארצנו. אנחנו חיים היום בתקופה שנשאלת השאלה, מהי נקודת החולשה? מה קורה פה? למה אין מנהיגי ישראל את העוז ואת הגבורה להכריז באופן חד משמעי שארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל? לא רק שאנחנו לפי אמונותינו זה ככה, גם בסן רמו לפני 90 שנה, שאומות העולם הכירו בזכותו של עם ישראל לחזור לארץ הזאת, לאחר מכן התנכלו בריטניה ושאר המדינות, אבל זאת רשעות לשמה. אנחנו צריכים להמשיך בגולתה של ארצנו, בהתיישבות ובייחוד, רבותיי, החלת ריבונות של ממשלת ישראל על כל מרחבי ארצנו ששוחררו במלחמת ששת הימים. עשו אז טעות, לא רק על ירושלים היו צריכים להכיל, על יהודה ושומרון ועל עזה וגם על סיני היו צריכים להכיל. זה אף פעם לא שייך למצרים סיני, זה שייך לעם ישראל, וחבל שלא עשו את זה. נקודה עיקרית זה החולשה של חלק מנהיגי עמנו, אין להם העוז והגבורה לומר בריש גלי שהארץ הזאת הובטחה לנו מפי הגבורה, וגם הישרים מאומות העולם יודעים את זה, שזה שייך אך ורק לעם ישראל. השורש התחיל עוד בזמנו של משה רבינו, חולשה של המרגלים שאמרו אז עם הארץ, אפס כי אז עם הארץ, זאת אומרת אנחנו לא יכולים, הם עזים, וממילא זה הטיל עליהם עם הפחד, ואמרו ואיני בינינו כחגבים. בדור שלנו שההשגחה האלוקית מחזירה לנו את הכוח ואת העוז, וקרן ישראל שנגדעה בחורבן ביתר, היא הולכת ונבנית לעינינו. אנחנו מעצמה במזרח התיכון, לא צריכים לפחד מהגויים האלה, אלה אומרים ככה, אלה אומרים ככה. שממשלת ישראל תעוז גבורה ותגיד שארץ ישראל זה לא דבר שניתן למיקוח, זה שייך אך ורק לעם ישראל. ועל ידי זה באמת יסתמו כל הפטפוטי ההבל של הסגרת חבל ארץ, כאילו שזה יביא את השלום. שלום לא יוסק, רבותיי, על ידי הסגרת חבל ארץ לידי המחבלים. אחרי מלחמת העולם הראשונה נשפך גם אז הרבה דם. אמר הרב קוק שאם אומות העולם לא יוקירו ולא יחזירו את הגזילה של ארץ ישראל לעם ישראל, לא ייכון שלום באף מקום בעולם. ועד היום שפיכות דמים הולכת ומתפשטת בכל המקומות בעולם. כל זמן שלא יכירו בצדקתו של עם ישראל, המצב יימשך בשפיכות דמים בכל העולם. מי שמתבונן רואה שהשגחת השם מחלישה את הרשעים מסביב, אם זה בצפון אפריקה, אם זה בעיראק, אם זה בישראל, אם זה בסוריה, שהם מחדשים אחד את השני והם נחלשים. בעם ישראל לא צריך לפחד דבר כזה, להפך. אם אנחנו רואים שהרשעים מסביב, המחבלים, הם נחלשים, אנחנו צריכים לצעוד בעוז למען כבודה של האומה, למען כבודה של ארצנו ולמען ביטחונה של ארצנו. שלום לא יוסק על ידי הסגרת חבלי ארץ, אלא על ידי השלטת ריבונות של ממשלת ישראל על כל מרחביה. וזה חשוב שזה יעשה בהקדם. לא צריכים להטל, לא צריכים לחשוש. איך ייתכן שנציגים רשמיים של ממשלת ישראל יגידו על יהודה ושומרון שזה שטח כבוש? אם פה מטילים ספק, אז מה כינלין על המחבלים שאומרים אם זה כבוש תחזירו לנו?
זה היה אקט של כיבוש, אבל לא היה דין של כיבוש. אנחנו שחררנו מלחמת ששת הימים, מה שלא היה לנו כוח מלחמת השחרור. זה שייך לעם ישראל, לפי תפיסת התורה שלנו, וגם לפי חוקת אומות העולם, זה אף פעם לא היה שייך לממלכת ירדן. חזק ונתחזק בדמנו ובד ארצנו, ונזכה באמת לשלוח מפה שממשלת ישראל ושריה ידעו שיש לנו ציבור בריא, נוער נפלא, נוער שרוצה ליישב את ארצנו, ומזה ישבו את העוז ואת הגבורה להכריז חד משמעית שארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל, וזה יביא את השלום וזה יביא את הביטחון. חזק ונתחזק בדמנו וערי אלוקינו. תנועת בני עקיבא קוראת לחיזוקה של ארץ ישראל, וחניכים רבים נמצאים פה. אבקש מהסמזכ"ל אמיר סנדלר לומר כמה מילים. ברשות הרבנים, ברשות כל חברי הכנסת והשרים, אתמול בערב גורם במשרד החינוך הוריד הוראה שלחניכי בני עקיבא אסור לבוא לכאן היום. הוא טען שזה אירוע פוליטי. באנו לפה היום להגיד לאותו גורם שהוא קצת התבלבל, כי ארץ ישראל זה לא אירוע פוליטי. ארץ ישראל זה לא סיפור כלכלי או חברתי. ארץ ישראל זה אפילו לא סיפור ביטחוני. ארץ ישראל זה נשמת אפנו. ארץ ישראל זה הנפש שלנו. שצעדו לפה היום, אני רוצה להגיד, בכל דור ודור נדרשו אנשים מעם ישראל להתמסר על בניין הארץ. כעת זו המשמרת שלנו, כעת זו המשמרת שלכם. במשמרת הזאת נדרשת רוח גדולה, במשמרת הזאת נדרשת המון המון אהבה ואמונה גדולה לעם ישראל, לארץ ישראל ולתורת ישראל. בעזרת השם, בעוז ובענווה נמשיך לפעול, כי אנו בטוחים כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. יש קשיים, אבל עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. השם עמכם. תודה רבה. אני מבקש מהציבור לעשות משהו שלא רגילים לעשות בהפגנות. נזכיר פה את דברי הכוזרי, כי ירושלים אמנם תיבנה כשיחשפו בני ישראל לתכלית הכוסף עד שיכוננו אבניה ואפרה. אני אומר מה אני מבקש. אני מבקש לא לצעוק, לא להריע, גם לא למחוא כפיים. אני מבקש לחלום ולחשוף. לחלום ולחשוף אל הארץ הטובה, לחלום ולחשוף אל המרחבים מסביבנו הולכים ונבנים. לחלום על המוני יהודים כמו שנמצאים פה, הולכים ומתיישבים באותם המרחבים. לחלום על גבעה ועוד אחת. ובכל הגבעות האלה המוני יהודים. לחלום על בית נקדש ניסה מראשי הערים. לחלום על השכונות שבעזרת השם עוד ייבנו פה.
שהמקום הזה יהפוך להיות מרחב יהודי שוקק חיים, מלא בבתים, במדשאות, בגני משחקים, בבתי ספר, וילדים וילדות משחקים. ציבור יקר, אנחנו באנו פה לא רק כדי לחלום, באנו כדי לבצע. באנו כדי להאמין שיש בכוחנו לשנות את המציאות. באנו כדי לצאת מכאן עם כוחות מחודשים ורעננים ולהמשיך בגאולתה של הארץ. אתם יודעים, לא אחד ולא שניים שעלו לפני עצרת הענקים הזאתי, אלפים אלפים של אנשים, בשביל מה לבוא? האם העצרת תוכל לשנות? ואנו אומרים כן. לאורך הדורות תמיד חלם עם ישראל על הארץ הזאת, התפלל לראות בבניינה, והכי חשוב עסק ביישובה ובהפרחתה. לפני 40 שנה, בשנת תש"ל, 1978, יוצאת קבוצה של עשרות בחורים מירושלים ועולה לגבעות החשופות עם מעט הדגלים שהיו כאן. לשאלת כוחות הביטחון והתקשורת מה אתם עושים כאן, עונים להם הבחורים, כאן יוקם יישוב יהודי, נקודה. הבחורים ישנו באוהלים במשך חודשים רבים, בתנאים לא תנאים, עד שממשלת ישראל מקבלת את ההחלטה להקים עיר ממזרחה של ירושלים, העיר מעלה אדומים. השתתף איתנו היום בצעדה וקורא יחד איתנו את הקריאה, מצהירים אמונים לארץ ישראל, ממשיכים ובונים בכל יהודה ושומרון. ראש העיר מעלה אדומים, בני כשריאל, בבקשה. ברוכים הבאים לעיר מעלה אדומים, עיר ואם בישראל עם 41,000 תושבים, ובעזרת השם נבנה את השכונה הזאת ונגיע ללמעלה מ-60,000 תושבים. ראשית, תודה. תודה לשרים שהגיעו, לסגני השרים, חברי הכנסת וידידיי, ראשי הרשויות שבאו לתמוך בבנייה בעיר מעלה אדומים. תודה לדניאלה ולהנהלת תנועת נחלה. תודה רבה, ארגון נפלא. מגיע לכם תודה. ולכם לכולכם שהגעתם מכל קצוות הארץ, מיהודה ושומרון, מצפון הארץ, מדרום הארץ, ממרכז הארץ, הגעתם כאן לתמוך בנו. 41,000 תושבי העיר מעלה אדומים מודים לכם ומעריכים את זה. אני רוצה לפנות לראש הממשלה. אדוני ראש הממשלה, בעוד כשבועיים אתה נפגש עם הנשיא אובמה בבית הלבן. תדע לך, 400,000 תושבי יהודה ושומרון, למעלה ממיליון וחצי תושבים במדינת ישראל, קרובי משפחה וחברים של תושבי יהודה ושומרון, מחזקים אותך, תומכים בך להמשיך את ההתיישבות ביהודה ושומרון בכלל ובמעלה אדומים בפרט. אל תירא ואל תחת, אתה מייצג את העם היהודי בזכות על ארץ ישראל שלנו. היא נחלת אבותינו, אנחנו ירשנו אותה עוד מדור התנ"ך, והיא שלנו. אדוני ראש הממשלה, היית כאן בדיוק פה לפני כ-5 שנים מול התקשורת העולמית, הסברת מדוע חשוב לבנות דווקא פה במבשרת אדומים. גם קודמיך, כל ראשי הממשלות, בנו את העיר מעלה אדומים והסבירו את החשיבות של שכונת מבשרת אדומים כשומרת על פתחה המזרחי, על שעריה המזרחים של העיר ירושלים. על חומותייך הצבתי שומרים, זו העיר מעלה אדומים ששומרת על חומותיה של מזרח ירושלים, חומותיה המזרחים של ירושלים. ולכן אנחנו נמשיך להיאבק יום יום, שעה שעה, עד אשר הצדק יצא לאור, ועד אשר אנחנו נראה כאן ילדים בגני הילדים, ילדים בבתי הספר,
ילדים בתנועות הנוער, בתים ומסחר, לתפארת המדינה. זו העיר מעלה אדומים שלנו, זו העיר שחלק מיהודה ושומרון ששייכת לעם היהודי ששוכן בארצו, בארץ ישראל. ולכן אנחנו כאן כולנו מבטיחים ונודרים נדר, לא נשקוט ולא ננוח עד אשר נבנה את השכונה הזאת מבשרת אדומים, ונחבר את בקעת הירדן, את מצפה יריחו, כפר אדומים, נופי פרת אלון, מעלה אדומים, כדר לעיר ירושלים. אנחנו לא נוותר לא על בקעת הירדן ולא על שום יישוב ביהודה ושומרון, כי זו שלנו, כל היישובים האלו שלנו. בעזרת השם אנחנו כולנו נגיע לפה כדי לחנוך את שכונה מעלה אדומים, השכונה החדשה במעלה אדומים היא שכונת מבשרת, מבשרת מעלה אדומים. חזקו ואמצו, תודה רבה לכם מקרב לב. נבוא, נבנה, נצליח בעזרת השם. תודה רבה. נברך את בני שבעזרת השם נגיע פה לחנוכת השכונה במהרה בימינו. אבקש מחברת הכנסת סגנית שר התחבורה ציפי חוטובלי, בבקשה. כל האנשים שנמצאים כאן מראים איפה נמצאת הרוח האמיתית של הציבור בישראל. הציבור בישראל רוצה שירושלים תישאר מאוחדת, ובגלל זה צריך לבנות כאן במבשרת אדומים. הציבור בישראל רוצה שמדינת ישראל תישאר מאוחדת ולא תחולק לעולם, ולא תוקם כאן ישות פלסטינית שרק תפגע בזהות היהודית שלנו, בעולם הערכים שלנו. הבנייה כאן היא לא נחלתו של הימין, הבנייה כאן היא נכס אסטרטגי לכל ראשי הממשלות שהיו מאז יצחק רבין. מי שמכיר את ההצהרות הפוליטיות שנאמרו לגבי המקום הזה יודע שזה החיבור בין הר הצופים לבין גוש אדומים. אני אומרת לכם כמי שהיום גרה בגוש אדומים, ביישוב אלון, אני שכנה של המקום הזה. המקום הזה חייב להיבנות כדי לחבר את ירושלים הגדולה לשטח הזה. המקום הזה חייב לקבל חיזוק מממשלת ישראל הנוכחית. צריך להפסיק עם הריצוי הזה. קהילייה בינלאומית לא אומרת שום דבר לבנייה הפלסטינית הבלתי חוקית כאן, אבל היא כן חוסמת את היהודים מלבנות בארצם, בארץ אבותם, במקומות שבהם הלכו כאן אבות האומה, במקומות שאנחנו קשורים אליהם יותר מאשר כל אחד אחר שטוען בעלות וריבונות. אנחנו צריכים בהזדמנות הזאת לחזור ולדבר על החלת ריבונות מלאה על כל שטחי יהודה ושומרון כחלק מתגובת נגד, לא רק להיות במגננה אינסופית מול יוזמות כפייתיות של ארצות הברית שמנסים להקים כאן בעל כורחם של הפלסטינים, בעל כורחם של היהודים, מדינה שאינה מקובלת על אף צד בישראל, שהעמית הממשלה הזאת כממשלה לאומית שאמורה לשמור על ארץ ישראל ולא לחלק אותה לזרים. ואני אומרת לכם כמי שבאמת שמחה לראות נוער, שמחה לראות אנשים צעירים שאכפת להם, הרוח הזאת היא הרוח שצריכה ללוות את הממשלה, ובזכות הרוח הזאת אנחנו נזכה לראות כאן חנוכת אבן פינה של בתים שנבנים בגאון ומגנים על ירושלים רבתי. זה המסר שלנו היום לראש הממשלה, שלא יפחד, שלא יאמר לשר השיכון תקפיא תוכניות בנייה, שלא יאמר לשר השיכון תפסיק לבנות כי זה מרגיז מישהו במחלקת המדינה האמריקאית. אנחנו כאן כי זאת זכותנו, כי זאת ארצנו, ואנחנו נשארים. ותודה בהזדמנות הזאת לכל האנשים הנפלאים שארגנו את העצרת, לדניאלה וייס המופלאה, לאנשי נחלה, לרבנים, לראשי המועצות, לבני קשרי על המערך, לכל הצעירים הנפלאים שמראים שהרוח האמיתית נמצאת כאן בבנייה ובהתיישבות.
בליל יום העצמאות תשכ"ז 1967 התקיימה בישיבת מרכז הרב סעודת מצווה לציון 19 שנים למדינה הצעירה. במהלך הסעודה נושא הרב צבי יהודה דרשה בה תיאר את תחושותיו בליל כ"ט בנובמבר תשז, כאשר התקבלה החלטת החלוקה בעצרת האומות המאוחדות. הרב תיאר רגשות מעורבים ובעיקר אכזבה גדולה מחלוקת הארץ, וכך אמר הרב: לפני 19 שנים באותו לילה מפורסם בהגיע ארצה החלטתם החיובית של מושלי אומות העולם לתקומת מדינת ישראל, כשכל העם נהר לחוצות לחוג ברבים את רגשי שמחתו, לא יכולתי לצאת ולהצטרף לשמחה. באותם שעות לא יכולתי להשלים עם הנעשה, עם אותה בשורה נוראה, כי אכן התקיים דבר השם בנבואה בתרי עשר ואת ארצי חילקו. איפה חברון שלנו, שאל הרב, אנחנו שוכחים אותה? ואיפה שכם, אנחנו שוכחים את זה? ואיפה יריחו? איפה כל רגב ורגב של ארץ ישראל? הבידינו לוותר על איזה מילימטר מהן? עם פרוץ מלחמת ששת הימים, מספר שבועות לאחר אותו יום עצמאות, הפכה דרשתו של הרב לנבואה. במלחמת ששת הימים זכו הרב צבי יהודה והרב דוד הכהן המכונה הרב הנזיר להיות האזרחים הראשונים למרגלות הר הבית ששוחרר על ידי הצנחנים. לכלי התקשורת שנכחו במקום אמר: ידעו כל ישראל וכל באי עולם שבפקודת השם בורא עולם חזרנו הביתה, חזרנו אל נחלת אבותינו ולא נזוז מכאן. הערב אנו מציינים 32 שנה לפטירתו של הרב, שזכה להטביע את חותמו על דור שלם כמנהיג של דור התחייה. אבקש מתלמידו ראש ישיבות בני עקיבא מורנו ורבנו הרב דרוקמן לשאת דברים, בבקשה. היום הצבענו ברגליים שעם ישראל איננו מוותר על שום חלק מארץ חייו. ומי שיסתכל בעיני רוחו ראה בין הצועדים את אבותינו אברהם יצחק ויעקב, את יהושע בן נון, את כלב בן יפונה, את דוד המלך. זוהי ארץ חיינו וארצנו בלבד, ולא תהיה שום חלק ממנה לשום עם אחר. מול כל הלחצים מבחוץ, מול כל הלחצים האמריקאים, אנחנו יודעים שמה שמפריד בינינו לבין אמריקה זה לא רק האוקיינוס האטלנטי, אלא האוקיינוס האדיר של נצח ישראל, שקבע שהארץ הזאת שייכת לנו. כך קבע בורא עולם, ואין שום כוח שבעולם שיכול לשנות את המציאות הזאת. הציבור הצעיר שמשתתף כאן, זהו דור העתיד האמיתי, זהו הדור שהוא יודע מי אנחנו, מה הארץ הזאת לנו,
והוא מבטיח שהניצחון יהיה איתנו. אין שום ספק בכך. איש בעולם לא יכול להגיד לנו היכן אנחנו נבנה בארצנו. זוהי הארץ שלנו, יש לנו זכות מלאה וחובה מלאה לבנות בה בכל מקום ומקום. עם ישראל עבר כבר הרבה מצבים קשים. המצבים האלה הם חולפים, הם עוברים, וישנו נצח. יש נצח ישראל. יש דברים ששייכים לנצח, וארץ ישראל שייכת לנו לנצח. כך קבע בורא עולם, ואיש לא ישנה את הדבר הזה. אין שום ספק, ואנחנו נמשיך לבנות ולהיבנות בה בכל מקום ומקום, מתוך אמונה גדולה שמתקיימת לעינינו הנבואה, ושבתי את שבות עמי ישראל ונטעתים על אדמתם ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אמר השם אלוקיך. חזק ונתחזק בדמנו ובדרי אלוקינו. חבר הכנסת זבולון קלפה מוזמן גם לבמה. אבקש מיושב ראש ועדת הכספים, מתנחל ותיק, ניסן סלומיאנסקי, בבקשה. אוהב ארץ ישראל. ערב טוב. קום יתהלך בארץ לאורכה או לרוחבה, כי לך אתננה. התנאי שארץ ישראל תהיה שלנו, שנעשה מעשים. האם אתם חושבים שרק דיבורים יועילו? לא שומע. כן, רק דיבורים מספיקים? לא. אנחנו צריכים לעשות מעשים. לא רק לדבר. חשוב, אבל באנו לפה ונחזור לפה ונשאר פה. אמרתי לראש הממשלה, אני בעד שתי מדינות לשני עמים, אבל מדינה אחת מהים עד הירדן, ויש לנו עוד שם כמה חלקים, ומהירדן מזרחה, שם תהיה מדינת פלסטין. יש חולשה, קורה לפעמים, יש חולשה בהנהגה. אתם דור ההמשך, ואנחנו נצטרף אליכם. הגיע הזמן שאנחנו נוביל, אנחנו נעשה, וכשנעשה יתעוררו כל הלבבות של עם ישראל, ופעם הבאה לא 15,000 אלא 50,000 יהיו פה, והפעם לאחר מכן כבר הקרוונים יהיו פה, ואחר כך הבתים. הכל תלוי בנו. נעשה, נמשיך בדרך הזאת, אין ברירה. נאמר לארצות הברית, אתם ידידה טובה, אתה קרי ידיד אולי טוב, אבל אתה לא תאיים עלינו בחרם, זה לא יפחיד אותנו, וההפך, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. נקבל על עצמנו בימים של חולשה, אנחנו נוביל, לא רק נדבר אלא נעשה, וכשנעשה הקדוש ברוך הוא יצטרף וגם נצליח.
תודה רבה לניסן. ברוך השם, אלפים אלפים הגיעו ממש בדקות האחרונות. הדרך עמוסה. אבקש מיושב ראש, מראש מועצת השומרון, גרשון מסיקה, בבקשה. ערב טוב לעמוד האש העומדים בראש המחנה. הציבור הנפלא, מלח הארץ. אתם הערובה היחידה להמשך קיומו של ארץ ישראל, להמשיך את צדקת דרכנו פה בארץ. לצערי, הרבה הרבה איבדו את צדקת דרכנו. אנו מחזקים את ראש הממשלה בעמידתו, ואנו נאמר לאויבים הגלויים ולאויבים המתחפשים לאוהבים, לא נזוז מכאן. באנו לארץ הזאת אחרי 2,000 שנות גלות על מנת להתיישב, לבנות יישובים, לבנות בתים, ללדת ילדים, כמו כל עם נורמלי בארצו. עם נורמלי בארצו דורש ריבונות על כל חלקי ארץ ישראל. ונאמר לכל אותם אלה שחושבים להזיזנו מפה, מי שפועל נגד ההתיישבות בארץ ישראל הוא הזוי, משיחי ואנטישמי. מי שחושב לגרש 150,000 יהודים מביתם הוא הזוי, משיחי ואנטישמי. מי שחושב לחלק את ירושלים, בירת האומה מזה 3,000 שנה, הוא הזוי, משיחי ואנטישמי. זאת הפעולה הראשונה של הציבור הימני מאז הגירוש. לא הייתה פעולה כל כך גדולה, רחבת היקף ועצומה, של אלפים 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 שבאו להצדיע ברגליים ולומר אנחנו כאן. בהזדמנות זאת צריך להגיד יישר כוח גדול לארגון נחלה וליושבת ראש שלו, דניאלה הצעירה הנצחית, עלי והצליחי. תודה רבה, ערב טוב. מסמכותו של שום גוף יהודי, אין זו אפילו מסמכותו של העם היהודי כולו, לוותר על איזשהו חלק מהארץ. זוהי זכות האומה היהודית לדורותיה, זכות שאינה ניתנת להפקעה בשום תנאי. וכך הוא מסיים, זכותנו על הארץ כולה קיימת ועומדת לעד. התכנסותנו כאן הערב מכוח הבטחת הארץ, אותו הבטיח לנו הקדוש ברוך הוא, בא לתת תוקף מעשי לדבריו של ראש הממשלה הראשון. בהגעתנו לכאן אנו קובעים את הכיוון ואת הלך הרוח הנכון, ומאמינים בעזרת השם שזהו שינוי הכיוון אותו יובילו הממשלה והעומד בראשה, ילכו ויאמצו. יובילו תנופה של הקמת יישובים חדשים ביהודה ושומרון. לאותם שרים או חברי כנסת, החושבים לסטות מהדרך הזו, אנו קוראים ומזהירים, מי שלא שומר על ארץ ישראל, ארץ ישראל לא שומרת עליו. אין ספק שכינוס האלפים כאן הערב נותן רוח גבית חזקה לשרים וחברי הכנסת השומרים אמונים לארץ ישראל, ומהווה נדבך נוסף במחויבותם לשמור על שלמות הארץ. אבקש מהרב אלי בן דן, סגן שר הדתות, אוהב ארץ ישראל, לשאת דברים.
קטנה מאוד צמוד למיקרופון. ערב טוב. ערב טוב לנוער הנחמד. ערב טוב לציבור הגדול, לאוהבי ארץ ישראל. מנשה לוינגר הזכיר קודם את רבנו הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה. זכיתי והייתי איתו בעלייה הראשונה בחווארה. לפני הרבה שנים, כשכל הרי יהודה ושומרון היו ריקים ולא היו יישובים יהודים, והוא עלה ונשאר שם לילה שלם, עומד כצור איתן, ולא הסכים להתפנות עד שהציבור כולו התפנה, והוא היה האחרון שירד מהגבעה בחווארה. רבנו הרב צבי יהודה לימד אותנו לחזור ולחזור שוב ולומר את האמיתות הפשוטות והברורות. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אין עוד עם אחר שארץ ישראל שייכת לו, היא שייכת רק לנו. ברוך השם, אחרי כל כך הרבה שנים שמסתובבים היום, ואני באתי עכשיו משילה לירושלים, ברוך השם, הרי השומרון והרי בנימין מלאות ומלאים ביישובים. ברוך השם, הצלחנו במפעל האדיר הזה של ההתיישבות, ועכשיו צריך לעלות מדרגה נוספת. הגיע הזמן לא רק להתיישבות, הגיע הזמן להכריז ולהחיל את הריבונות של מדינת ישראל על יהודה ושומרון. הפחידו אותנו כשהחלנו את הריבונות על ירושלים, אמרו לנו אוי ואבוי, מה יהיה? העולם יהיה נגדנו. החלנו את הריבונות על אזור ירושלים, וברוך השם אנחנו עדיין ממשיכים להתקיים. הפחידו אותנו, אל תחילו את הריבונות על רמת הגולן. ושר החוץ האמריקאי החליט לעשות פסק זמן ולא לתמוך בנו, וברוך השם הצלחנו, ורמת הגולן שייכת היום למדינת ישראל. זהו השלב, נכריז מכאן כולנו לראש הממשלה, תחיל את הריבונות על יהודה ושומרון, ובעזרת השם נעלה ונצליח. נמצאים איתנו כאן אנשים שארבעים שנה, ארבעים שנה הולכים ובונים, ועכשיו מי שעבר בדרך ראה גם אלפים אלפים של פנסיונרים, אנשים שהעלייה לא הייתה קלה, ובכל זאת עלו, באו ויושבים איתנו פה. אבקש מחבר הכנסת לשעבר מיכאל בן ארי, שמכבד אותנו פה, לשאת דברים. ערב טוב לכל הציבור הקדוש. אנחנו כאן כדי לומר, יש דברים שלא מדברים עליהם. אם מישהו היה מדבר על אמא שלנו ורוצה למכור אותה, מה היינו אומרים לו? אם מישהו היה בא למכור את הבן שלנו, מה היינו אומרים לו? ארץ ישראל היא לא מוצר למכירה. ארץ ישראל היא לא עוגת יום הולדת שמוכרים אותה. לפני כמה שבועות, תלמידה אחת מבית ספר אורט בקריית טבעון, אמר לה המורה, ויבה פלסטין, אמר לה המורה, צהל צבא כיבוש, אמרה לו התלמידה,
עם ישראל חי! אבקש מסגן שר החינוך שנמצא איתנו פה, מכבד אותנו, נציג הדרום, לקרוא ולהצהיר אמונים לארץ ישראל. סגן השר וורצמן אבי, בבקשה. ערב טוב, ערב טוב לאוהבי ארץ ישראל. יש כאלה שמדברים, אבל אנחנו עושים, אנחנו בונים, אנחנו בונים בכל מקום בארץ ישראל. רבותיי, אני מגיע עכשיו מרמת הגולן, מקצרין. איזה ארץ נפלאה יש לנו, ואנחנו נמצאים כאן בשומרון, ביהודה, בירושלים, בנגב, בגליל, ואנחנו אומרים אנחנו נבנה בכל מקום. בזמן שאחרים מדברים אנחנו בונים ועושים. אני רוצה לומר לכם רבותיי, אני תושב באר שבע. מי היה מאמין לפני 10 שנים, לפני 8 שנים, שטילים יפלו בבירת הנגב, שטילים יפלו בבאר שבע, באשדוד, באשקלון? אבל הנה, בעקבות החלטה אומללה של ממשלת ישראל, אחרי שעקרו יהודים חלוצים מביתם, אחרי שוויתרו על חבל ארץ פורח כמו גוש קטיף תמורת כלום, מה יצא מזה? טילים על הבית שלי יצא מזה, טילים על מיליון תושבים ממדינת ישראל. רבותיי, אנחנו אומרים לממשלת ישראל, ואנחנו חלק מממשלת ישראל, ואנחנו אומרים לכל חברינו, אנחנו נמשיך לבנות, אנחנו נמשיך לעשות. ארץ ישראל היא של עם ישראל לעד ולנצח נצחים, ואנחנו בעזרת השם נמשיך לבנות, נמשיך להפריח את ארצנו, כי כולה כולה שלנו בלבד. ערב טוב לכולם. יהושע חנקין כונה גדול גואלי אדמות העמק, מכיוון שעסק ברכישה של קרקעות בארץ ישראל עבור ההתיישבות היהודית בארץ ישראל. זכה יהושע חנקין וגאה למעלה מ700,000 דונם, עליהם נבנו יישובים רבים. בצוואתו המשיך בדרך בעשה כל חייו, וכך אמר: לפני 60 שנה ומעלה נתגלה לי יהודי בחיים מטעם ההשגחה העליונה, גאולת הארץ לעמנו הקמלה, ומאז דבקתי ביהודי זה. נתתי את ליבי לגאולת שטחים שוממים נרחבים. הלכתי בגדולות ובמועט לא הסתפקתי, אבל גם לא בזתי לקטנות. הוא פונה באופן מיוחד לבני הנוער, וכך הוא אומר, אמירה שמתאימה לבני הנוער שנמצאים איתנו: האמנתי בכוחו של היחיד לפלס דרכים חדשות לרבים, ומערכת דוד וגוליאת שימשה לי תמיד דוגמה ועידוד. במקום שהיום נמצא יחיד, יבואו מחר עשרות, מחרתיים אלפים ורבבות. האלפים והרבבות נמצאים איתנו כאן היום, בכוחם להקים לא 10 גרעיני התיישבות אלא 100 ויותר.
כל קהילה, כל ישיבה, אולפנה, חברי הסניף מתנועות הנוער או חברי הסניף מהמפלגה, כל אחד מאלה מחזק ומצטרף לגרעינים הקיימים ואת אלו שיבואו. אני מזמין את נציגי גרעיני ההתיישבות לעלות לבמה. גרעיני ההתיישבות שהיום יכולים לעלות ובעזרת השם להקים את היישובים. גרעין רגב, גרעין מעלות חלחול, גרעין שחרית, גרעין מצפה זיו, גרעין אביתר, גרעין מעוז אסתר, גרעין מצפה אביחי, גרעין הר אלישע, גרעין גבעת אגוז, גרעין יישא ברכה וגרעין יד יאיר. אבקש מנציגת הגרעינים זוויה דייביס לשאת דברים. ערב טוב. נולדתי בקריית ארבע חברון, בעיר שהייתה בירת ארץ יהודה, בעיר שהייתה מרכז חבל ארץ שהיה מיושב כולו ביהודים לפני אלפי שנים. בהתבונני סביבותיי בכל מקום שהביט אמצא מזכרת מאותם ימים מפוארים, שרידים ארכיאולוגיים, עדות לחיים היהודיים. זכיתי לגדול בדור שנולד כאן, בדור שנולד להורים שבאו ועשו מעשה והתחילו בתהליך של שיבת הבנים לנחלתם. זכיתי לגדול בדור שנולד להורים ואני ברוך השם זוכה לגדל גם כאן את הילדים שלי ויחד איתם עם דור העתיד לחלום את ההמשך למה שהתחילו אבותינו, לרצות להחזיר עטרה ליושנה, להרחיב את גבולנו, ליישב את מרחבי יהודה ביהודים. וכמאמר המשורר, כדי להגשים חלום אחד ישן יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם, והחלום קורם אור וגידים, וחבר'ה מצטרפים לקבוצות וקמים גרעיני התיישבות בכל רחבי הארץ, בערים וביישובים. אנחנו משפחות צעירות, צעירים ומבוגרים, הצטרפנו לגרעין אחד מני רבים, לגרעין נחלה ביהודה. אנו אוספים את הכוחות הפרטיים והופכים אותם למפעל לאומי גדול, להפיכת יהודה ושומרון למרחב יהודי. והכוחות מגיעים ומתעצמים מעליות לקרקע, מהמגורים על גבעה, מהקרבה לאדמה הזאת. אתם, הציבור העצום שהגיע לכאן היום, אתם הצטרפו לגרעין במקום מגוריכם. הרימו את דגל השליחות של יישוב הארץ והקימו עוד גרעיני התיישבות חדשים, וכולנו ביחד נציר אמונים לארץ ישראל ונקים יישובים חדשים. אלון נעלה. עוד רגע יחזרו לבמה הזמר יהודה סעדו יחד עם אביחי פז גרינוולד. אנחנו מבקשים לשמוע דברי ברכה מהרב כץ, רבה של מעלה אדומים. אני מבקש מכל אחראי האוטובוסים כעת להגיע לצד שמאל של הבמה, להעביר את התשלום עבור ההסעות. שוב, אבקש מכל אחראי האוטובוסים להגיע עם הכסף לצד שמאל של הבמה, לרכז אצל האחראים. רבותיי, גבירותיי ורבותיי, עם ישראל, אח שלנו יונתן בכלא כבר 28 שנה. רק דבר קטן, אין ספק שעם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל קשורים אחד לשני. אנחנו חייבים את יונתן, כולם לבוא ביום ראשון, עוד שבוע וחצי, עוד שבוע וקצת, כ"ג אדר א'. איפה? תגיד איפה. מול השגרירות בתל אביב, אשריכם. לא מוותרים, לא מוותרים. קהל קדוש, אני לא איש פוליטיקה,
אני לא מבין בפוליטיקה, אני מבין באהבת עם ישראל וארץ ישראל. ואני רוצה לומר לכם, ראש העיר שלנו, מר בני כסריאל, וכל חברי העירייה שלנו, ורבני העיר, שאני אחד מהם, וכל תושבי מעלה אדומים, אני מודה בשמם לכל הקהל שנמצא פה ושהיה פה ושנמצא בדרכים כבר כמה שעות. אתם חיזקתם את האזור שלנו, ובעזרת השם הפעולה הזאת היא תחזק את היישוב הגדול ביהודה ושומרון מעלה אדומים. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, לא לשכוח, היה לי סבא גדול שקראו לו הרב זאב גולד. הוא היה אחד מהמנהיגים הציוניים לפני קום המדינה ובקום המדינה, והוא גם חתום על מגילת העצמאות. הוא הטביע מטבע לשון שכדאי שכולנו נאמץ אותו. ארץ ישראל לעם ישראל על פי תורת ישראל. תודה. תודה לכל עשרות אלפי האנשים שבאו לפה היום בערב וקראו בקול צלול, עם ישראל חזק, עם ישראל יודע את דרכו, ובעזרת השם ימשיך את הנאמנות לארץ. אני מזמין את יהודה ואביחי, פתחו את הערב ובעזרת השם יסיימו. בהזדמנות הזו נאמר להם תודה רבה שבאו לחזק את אנשי ארץ ישראל. בריחי שערים, בירה,
אתם גדולים! אני אוהב אתכם. תודה רבה ליהודה סעדו! תודה רבה לאביחי פז. וינרון, תרשה לך.